מה מותר ומה אסור לעשות כשמשלבים טיפולים טכנולוגיים והזרקות. אז לצערי אני כל הזמן מגלה גם רופאים וגם מטופלות שלא לוקחים בחשבון את ההתוויות החשובות האלה, וחשוב לי שתכירו כמה כללי ברזל עיקריים שישמרו עליכם. החשש המרכזי בשילוב טכנולוגיות מייצרות חום עם הזרקות הוא האצת הפירוק של החומר המוזרק או שינוי בפיזור שלו. ולכן רצוי לבצע את הטיפול הטכנולוגי לפני ההזרקות, או במידה ומבוצע אחרי ההזרקה כדאי לחכות בין 2 ל4 שבועות לפני הטיפול הטכנולוגי. בהזרקות בוטוקס, שהוא חלבון רגיש לחום, החום המקומי של הטכנולוגיה יכול להגביר את זרימת הדם ולהביא לפיזור לא רצוי של הרעלן השרירים סמוכים. ולכן לא מבצעים טיפולים טכנולוגיים אחרי הבוטוקס. מתי כן? אפשר לפני הבוטוקס ואפשר גם 2 שבועות אחרי הבוטוקס. טכנולוגיות שככה פועלות לעומק העור יכולות לחמם את חומרי המילוי שהוזרקו ולגרום לספיגה מואצת שלהם, זאת אומרת שהם יטשטשו את האפקט שהם יצרו. עכשיו, מאחר וההזרקה לא מייצרת שינוי קבוע באיכות העור, מספיק שנחמם טכנולוגית את הרקמה וכל האפקט יכול להתפזר. ישנן גם טכנולוגיות כמו RF למשל, שמחקרים הראו שבטמפרטורות קליניות רגילות הן לא ממיסות את החומצה ההיאלורונית באופן מיידי, אבל הן כן עלולות להחמיר תגובה דלקתית אם הן מבוצעות סמוך מדי להזרקה. סיכון נוסף הוא האפשרות לתגובה דלקתית מוגברת. השילוב של טראומה מבוקרת ממכשור ביחד עם הטראומה המכנית של המחט בהזרקות עלול להוביל לבצקת משמעותית או גרנולומות במקרים נדירים. כמובן שחייבים להיות זהירים בהפעלת לחץ עם ידיות של מכשור על אזורים שהם מוזרקים כדי לא לגרום לסיבוך של נדידת חומרים מוזרקים. הכללים האלה כמובן חייבים לעבור התאמות ודיוק לכל אחת לפי מצבה. אז כשמטופלת מספרת לי שהיא רוצה לשלב הזרקות, אני בונה את האסטרטגיה הטיפולית בצורה כזו שלא תהיה לנו התנגשות בין העולם הטיפולי של איכות העור לבין העולם האסתטי של נפחים בעור.